אני ראיתי את נחום אריאלי כשהוא נהרג, הייתי על ידו, בקסטה. אתה גם כתבת את זה בספר, את השם. כן. ו... וזה היה מחזה נורא. לא מפני שהוא רק נהרג, אלא מפני ש... איך זה היה? קודם שרת את סוסס. אני פעם לפני הרבה שנים נסעתי לחרוד ביום גשם. בעמק ישראל, ואני רואה חייל מנופף את היד לטרמפ, עצרתי, והוא נכנס. במקרה, באותו רגע, ברדיו נגנו את סוסס, את השיר, ששמולי קראוס כתב, ואריק שר, עכשיו שמעתי את הביצוע הנפלא שלך, ואז החייל אומר לי, זה הסוסס, כן. קראתי את הספר, נמציתי לקרוא את הספר זה התשעה באב. ראיתי את הסרט זה היום כיפור, המעשיר יוצא מן הכלל. אני אמזור את המאות, אבל החלטתי להתפחש על זה, לא יזור. עכשיו לגבי השיר המשמר ששרת, אני הייתי אצל אלתרמן בבית שהוא כתב את השיר. ישרתי איתו, אחרי שטילס ביתו נסתה להתאבד, ואשתי מירנדה הצילה אותה, אז באמבולנס, ועליתי איתו למעלה בשדרות נורדאו, והוא ישב, הייתה לו מכונת כתיבה כזאת, גאבס כזאת מצליקה. יש לו הבעיה שיש לי, שהיא אחת אחת קצת רועדת, אז הוא כתב במכונת כתיבה. הוא כתב את השיר ודיבר אותו באותו זמן, אני לא אשכח את זה אף פעם. ושמרי נפשך, זה היה אפרופו שהיא לא רצתה לפתוח לו את הדלת ולא לאימא שלו. היא הסכימה לפתוח רק למירן רק לאשתי, אחרי שכבר על הריח של גז מהבית זה היה מור. דבר שני, זה הייתה תלמידה של עוזי ויזל, מכיר נאומי. והשיר ביתי, שלא שמעתי אותו נקרא בכל רם אף פעם, זה השיר היחידי שפרסמתי בחיי. זה היה כשביתי הייתה מושפזת שנים, אבל זה היה כשהיא רק מושפזה בן ציון על בית חולים משנה כזה, וכתבתי את השיר ופרסמתי אותו, והייתה לזה תעודה עצומה, ולא כתבתי את זה כמו שהוא כתב את שיר משמע. אני חשבתי שביתי כבר לא תהיה, ואחר כך לשמוע אתכם קוראים מסוס עץ, את המכתב של מירה, וזה בנכון יסומק היה המציע, ושהוא נורא אוהב את הפרק הזה. וזה מזמן, זה ספר שיצא ב-72, בכל זאת עברו הרבה שנים. זה נורא רגש אותי לספר, אולי אני הייתי, אני אקרא את זה בבית היום, אני כבר לא זוכר את הספר. אני לא זוכר את כל הדברים שלי. אבל עשיתם על זה בכל כך יפה. כל כך יפה. ותראו, אני בשנה הזאת, כמו שאמר אלכס, אחרם אותי, בא לי עדנה, וחגיגים אותי בכל מקום. זה יעבור, זה לא, אין פה, אין הנחות. אבל באמת, עשו לי מסיבת 80 ומסיבת 90, אני לא יודע מה. והיום זה מיוחד במינו, משתמשים משהו כל כך יפה, אתם שרים כל כך יפה, אתם מדקלמים ולא מדקלמים, אני יודעת, כל זה, קוראים כל כך יפה. זו תחושה שכל החיים שלי עוברים על ידי, אבל אני לא חושב שאני חייתי אותה, נמצאתי אותה.